סוכו דף נון ג' קראנו במשנה למעלה שבשמחת בית השואבה החסידים ואנשי מעשה היו מרקדים בפניהם באבוקות של אור שבידיהם ואומרים לפניהם דברי שירות ותושבחות. תונו רבונו, יש מהן אומרים אשרי ילדותינו שלא בישה את זקנותינו. רש"י אומר שזה מה שהמשנה התכוונה שאומרים שבחים לקדוש ברוך הוא, זה השבח שמשבחים שלא חטאנו. אילו חסידים ואנשי מעשה, מה זה נקרא חסיד? אומר רש"י שהוא חסיד מהתחלה מעיקרו, ויש מהם אומרים אשרי זקנותינו שכיפרה את ילדותינו. אילו בעלי תשובה, אלו ואלו אומרים אשרי מי שלא חטא, ומי שחטא ישוב וימחול לו. אם הוא ישוב בתשובה הקדוש ברוך הוא ימחול לו. תני אמרו עליו על הלל הזקן כשהיה שמח בשמחת בית השואבה, אמר כן, וזה הלשון: אם אני כאן הכל כאן, ואם איני כאן מי כאן. אז רש"י מפרש שהוא מדבר כביכול בשם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אני כאן, אם השכינה שלי פה ואני חפץ בבית הזה, אז הכל כאן. יש סיבה שכולם יבואו לכאן וישמחו כאן. אבל אם איני כאן, אם אתם תחטאו ואני לא יהיה כאן, אז מי יבוא לכאן? זה רש"י. תוספות מביאים בשם הירושלמי. תוספות אומרים ככה שהיה מדבר על עצמו. כביכול. הלל היה משבח בזה את עצמו. הוא היה אומר, הוא היה אומר כן, למקום שאני אוהב, שם רגליים מוליכות אותי. זאת אומרת, למה אני פה בבית המקדש? כי למקום שאני אוהב, לשם אני נמשך. אם אתה תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. אם אתה לא תבוא אל ביתי, אני לא אבוא אל ביתך. כאן ודאי הוא כבר מדבר כביכול בשם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר ככה, אם אתה תבוא לבית שלי לבית המקדש, אז אני אבוא אל ביתך. ואם לא, לא, שנאמר, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אז בסוף אבוא אליך וברכתיך. עוד דבר אמר הלל, אף הוא ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים, והוא זיהה את הגולגולת הזאת, שזה של איזה ליסטים אחד רוצח, שהסתכסך עם החברים, הליסטים חברים שלו, והרגו אותו. אמר לה, אל דעתיו תתפוך, על שאתה הרגת, אחרים הרגו אותך, הרגו אותך. הטייפת, הכוונה שהצפת גולגלות אחרים על המים. אז התפוך, הציפו אותך. ובסופו של דבר, הוא מטיפה, איך יטופון, אלה שהרגו אותך, גם אותם יהרגו. כיוון שדיברנו עכשיו על זה שלמקום שאני אוהב רגליים הוליכות אותי, אומר רבי יוחנן, רגלוי דבריניש אינו נרווין בי. הם הערבים בשבילו לקדוש ברוך הוא, לאתר דמטבוי, לאותו מקום שהוא חייב למות, תמן מובילין יתי. זאת אומרת, כל אדם נגזר לו מקום שבו הוא צריך למות, לא במקום אחר. אם הוא לא יש שם, אי אפשר לקחת את נשמתו. אבל הרגליים של הבן אדם ערבים שהוא יבוא לשם. הנאו תרתי קושוי. קושוי, רש"י אומר, קראו להם קושים על שם שהם היו יפים במיוחד. דאבוקאי מקמי שלמה, אלי חרף ואחיה בני שישה סופרים, כך כתוב, הם היו סופרים די שלמה הוו. יום אחד שלמה המלך חז אל המלחמו וזדהבי קאוצי, אמר לי, מה יציב את, למה אתה עצוב? אמר לו, לקובור מינוי הנתר תקושו ידיעת ואוכל, מבקשים ממני בשמיים להביא את נשמתם של שתי הקושים שנמצאים פה, ואני לא יכול, כיוון שהם לא באים למקום שהם צריכים למות. מסרינו לסעירים. אומר כאן רש"י, שלמה המלך, שמלך על העליונים ועל התחתונים, היינו גם על השדים, אמר לה, שדים שיקחו אותם, שדרינו למחוזת דלוז. לוז זה מקום שמלך המוות לא שולט שם. כמעטו למחוזת דלוז, שהגיעו לשער העיר שכיבו. נפטרו. למחר, אז זה מלך המוות דה וקובולך. שלמה רואה את מלך המוות שמח, אמר לו, עמי בדיחס? אמר לו, באתר דבר מנה את המן שדרתינו.
לאותו מקום שנגזר עליהם למות, שלחת אותם לשם. מיד פתח שלמה ואמר, רגלוי דבריני השאילו נרבים בי, לאתר דמטבעי, למקום ששם הם נטבעים לבוא, תאמן מובילין יתה. תני אמרו עליו על רבן שמעון בגמליאל, כשהיה שמח שמחת בית השואבה, היה נוטל 8 אבוקות של אור, וזורק אחת ונוטל אחת, ואין נוגעות זו בזו. זה פעולה אחת שהוא היה עושה. וכשהוא משתחווה, אנחנו הולכים לדבר על השתחוויה כזאת שנקראת קידה. השתחוויה רגילה זה שהוא שותח את הגוף על הארץ. אבל קידה לא. הוא עומד ומתכופף ורק הפנים שלו בארץ. נועץ 2 גודליו בארץ ושוחה ונושק את הרצפה וזוקף. צריכים הרבה כוח במותניים בשביל להזדקף ככה. ואין כל בריאה יכולה לעשות כן. זה פעולה מאוד קשה, אז בזמן רבון שמעון בגמליאל, רק הוא היחיד שידע לעשות את זה. וזו היא קידה האמורה במקרא. לוי, אח וקידה כמי דרבי. ובגלל שפעולת הזקיפה בחזרה, אז כל כובד הגוף נמצא על המותניים, אין במשהו אחר להיסמך, ואיתלה. אז הוא נהיה צולע. מתפלט הגמרא, והוא גורמו לי? זה הפעולה הזאת, זה גרמה לו להיות צולע? ואומר רבי אלעוזו לעולם על יתיח אדם דברים כלפי מעלה. שאדם לא יתיח התחה כלפי מעלה. שהרי אדם גדול יתיח דברים כלפי מעלה, וכעונש, ואיתלה הוא הצטלע. ומענו, מי זה אדם הזה? לוי. ורשי מביא איזה דברים הוא יתיח. אז הגמרא בתענית אומרת, עלית וישבת לך במרום, והיא אתה משגיח על בניך. אז לכאורה, מה אתה אומר שפעולת הקידה שהוא עשה, היא גרמה לו את זה, פה למדנו שזה עונש משמיים. אומרת הגמרא, או ואו גורמו לי, כשהוא הטיח דברים כלפי מעלה, היה מגיע לו עונש. וברגע שהוא עשה את הקידה, אז הייתה הזדמנות להניש אותו. רשי אומר, כמו שאומרים, נפל טורה, חדד לסכין, אם השור כבר נפל, יאללה, נביא את הסכין. לוי הווה מטייל כמי דרבי, מטייל הכוונה, עושה לכבודו דברים לשמח אותו. בתם לסכינה, לקח 8 סכינים ומעיף אותם באוויר. למה היה צריך לשמח את רבי? אז רשי אומר שהיה דואג תמיד בצרת ישראל ובכל יום. והגמרא בנדרים אומרת, מביא רשי, שיום שרבי היה צוחק, ולא היה לו שום צער באותו יום, עתי פורענות לאלמה. זאת אומרת שרבי היה סובל איסורים של כל העולם. אז ממילא, היו רגילים לשמח אותו. שמואל, כמי שבור מלכה, בתמיה מזגי חמרה, היה זורק 8 כוסות מלאים יין, ולא היה נשפח כלום. לפני המלך של פרס, קראו לו שבור מלכה. אביי כמי לרבי בתמנה ביה, ב8 ביצים. מה אמרו לו? בארבו הבי. תניה אמר רבי שוע בן חנניה. כשהיינו שמחים, רבי שוע בן חנניה היה לוי, שעבד בבית המקדש. רשי מביא שהיה מהשוערים. יש גורסים מהמשוררים. אז הוא אומר ככה, כשהיינו שמחים, שמחת בית השואבה, לא ראינו שינה בעינינו. ברוב העומס של הדברים במשך היממה. כיצד? שעה ראשונה תמיד של שחר, משם לתפילה, משם לקורבן מוסף, משם לתפילת המוספים, משם לבית המדרש ללמוד, משם לאכילה ושתייה, משם לתפילת המנחה, משם לתמיד של בין הארבעים. מעניין שתפילת שחרית ומוסף התפללו אחרי הקורבן ותפילת מנחה לפני הקורבן. מכאן ואילך לשמחת בית השואבה כל הלילה. אומרת הגמרא, איך ייתכן דבר כזה? איני, ואמר רבי יוחנן, שבועה שלא ישן 3 ימים, מלכין אותו וישן לאלתר. אז רשי נותן דוגמה, אדם שנשבע על עמוד של אבן, אומר, אני נשבע שזה של זהב. זה שבועת שווא. אותו דבר, אדם שנשבע שהוא לא ישן 3 ימים, אין דבר כזה. זה שבועת שווא. נותנים לו מלכות כעונש, ומותר לו לישון. אז איך אתה אומר פה שהם לא ישנו כל חול המועד? אלא אומרת הגמרא, אחי כאמר, לא טעמנו טעם שנה. לא הספק לנו זמן נורמלי לישון, לשכב לישון, אלא מה? הוו מנמנם מהכתפי דעדודה. היו נשנים אחד על הכתפיים של חברו, מנמנמים, והלאה ממשיכים. במשנה קראנו שהיו 15 מעלות שם,
שעליהם עמדו הלוויים בכינרות ובנבלים ומצלתיים וחצוצרות. אמר לי רב חיסדא לאו מדי רבונן דאבי קומסדא רגלת קמי. אמר לו, שמיע לך הנה 15 מעלות כנגד מי אמרם דוד? כנגד מי דוד המלך אמר את 15 מעלות בתהילים? שכנגדם יש לנו את ה-15 מדרגות מעזרת נשים לעזרת ישראל. אמר לו, אחי, אמר רבי יוחנן, בשעה שקרא דוד שיטי, שדוד המלך חפר את השיטים, המרשו אומר שזה היה בהר איתם, ששם הוא חשב בתחילה לבנות את הבית, כפה תהומה, כפה הכוונה צף, התהום צף, רש"י מביא שהיה שם איזה חתיכת חרס, שהיה על התהום, והיה כתוב שם שהוא מששת ימי בראשית, והוא הוציא את החרס הזה. אז התהום התחיל לצוף, והיה סכנה שיצוף העולם. הוא בוא אלה משטף העם, אמר דוד, מי כדי יודע אישר אלה מכתוב שם החספה? ונשדה בתאימה? זאת אומרת, היה פתרון, היה אפשר לקחת חרס, לכתוב עליו שם המפורש, ולזרוק אותו לתהום. וזה היה עוצר את המים. אבל דוד לא ידע אם זה מותר. ונשדה בתאימה ומנח. לקה לקומה למידי, אף אחד לא ענה. עכשיו, להגיד שדוד לא ידע זה לא נכון. רש"י אומר שדוד לא רצה להורות הוראה כי היה שם נוכח אחיתופל רבו, והוא לא רצה להורות הוראה בפניו. אז אף אחד לא ענה תשובה. אמר דוד, כל דיוד עלי מימה ואינו אומר, יחנק בגרונו, יקבל עונש. נסח אחיתופל קל וחומר בעצמו, ואמר ככה, מה לעשות שלום בין איש לאשתו? בפרשת סוטה, אמרה תורה שמי שנכתב בקדושה, ימחה על המים, מוחקים את המגילה שם בתוך המים, לעשות שלום לכל העולם כולו על אחת כמה וכמה? אמר לי, אמר אחיתופל, שרי. אז ככה עשה דוד, כתב שם החספה, ושדי לתאומה, ונחי תאומה, התאום ירד שיצר אלף גרמידה, 16,000 אמה. כי חזי דנחי טובה, כשדוד המלך ראה שהתאום ירד יותר מדי, אמר, כמה דמיד לטפי מיר תבלמה, ככל שהתאום יהיה יותר גבוה, אז הקרקע יותר רטובה. זה יותר טוב לגידול הצמחים. אמר 15 מעלות, דילגתי למעלה שורה, סליחה, בגמרא למעלה דילגנו. בהתחלה, אחי אמר רבי יוחנן, בשעה שקרא דוד שיטין כפה תאומה, הוא בא אלי משטף העלמי. אמר דוד 15 מעלות והורידן. אז אם ככה שאלה הגמרא, יחי, למה קוראים לזה מעלות? 15 מעלות יורדות מבא אלי. אז אמר לו, הואיל והתקעה אותן מילתה, אחי, יתמה. ועכשיו חוזרים לסיפור במדויק, שבהתחלה תהום צף, הוא שזרק חרס עם שם השם ואז הוא ירד יותר מדי. אמר 15 מעלות והעלה, אמר 15 מעלות ואז כ-15 אלף גרמידה, והוקמה בעומק של אלף גרמידה, של 1,000 אמות. אומר הוא לשמה מנו, סומך דהרי, עובי הקרקע מעל התהום, אלף גרמידה, 1,000 אמה. שואלת הגמרא ואוחזינא דקרינא פרוטה ונפקא מיה, אנחנו בבבל חופרים קצת וכבר יוצאים לנו מים מהקרקע, לא צריכים לחפור 1,000 אמות. אומר המשרשי ההוא מסולמא דפרט, זה לא מים של התהום, זה מים של פרט. מה הכוונה? יש חוק כלים שלובים שהמים, אם הם נמצאים במקום אחד גבוה, אז במקום אחר שנותנים להם אפשרות הם יכולים להגיע עד לאותו הגובה. וכיוון שמי פרט הם גבוהים, אז גם אנחנו, שאנחנו פותחים, חופרים ופותחים למים, לזרמים של המים מקום, הם עולים עד לגובה כנגד הגובה של הפרט. טוב, עוד למדנו במשנה שם, עמדו שני כהנים בשער העליון שיורד מעזרת ישראל לעזרת נשים, ושתי חצצרות בידיהם. עכשיו הם תקעו, לפי איזה סדר? קרא הגבר, בבוקר תקעו והריעו ותקעו. ואז התחילו לצאת
מהמקדש למלות מים. הגיעו למעלה הסגרית, תקו והריעו ותקו. אז עכשיו הגמרא שואלת, מה הכוונה הגיעו למעלה הסירית? באי רבי ירמיה, למעלה הסירית הכוונה דנח את חמישה, הם ירדו חמש מדרגות, וקאי על המדרגה הסירית מלמטה, עוד דילמד דנח את עשרה, ירדו עשרה מדרגות, וקאי המדרגה החמישית מלמטה, תיקו, לא יודעים. תונו רבונו, ממשמע שנאמר, רגע, עכשיו, בהמשך המשנה כתוב, שכשיצאו מהזרה, הגיעו לשער היוצא ממזרח, סובבו את הפנים. לא המשיכו ללכת עם הגב, אלא סובבו את הפנים כלפי המקדש, ואמרו, אבותינו שהיו במקום הזה אחוריהם אל ההיכל, ופניהם קדמה ומשתחווים לשמש. ואנו ליעינינו. תונו רבונו, ממשמע שנאמר, ופניהם קדמה. שם אצל ה-25 אנשים האלה, איני יודע שאחוריהם אליך לשם? אז למה כתוב בפסוק, ופניהם קדמה ואחוריהם אליך לשם? זאת אומרת, הפסוק בא להדגיש בזה משהו. אלא מה תלמוד לומר אחוריהם אליך לשם? ולאמת שהיו פורעין עצמם. אומר רש"י, פורעין מגלים. ומטריזין כלפי מטה. מה זה מטריזין? אומר רש"י, ראי. זאת אומרת, צורה של גנאי. ואנחנו אומרים וכו'. רבי יהודה אומר, אנו ליה וליה עינינו. פעמיים שם השם. איני ואמר רב זירי, כל האומר שמה שמה, כאילו אמר מודים מודים. זה לא טוב, זה כאילו משתקים אותו. כי כאילו הוא אומר שיש שני רשויות. מי שאומר שמה ישראל את הפסוק, ועוד פעם את הפסוק, זה כאילו אומר לשני רשויות. אלא אחי אמרי. הם המשתחווים קדמה. ואנו ליה משתחווים, ועינינו ליה מייחלות. אז כיוון שמדברים את שם השם על שתי נושאים, זה לא נראה כאילו אומר, מודים מודים, כאילו שתי רשויות. אומרת המשנה, אין פוחתים מ-21 תקיעות במקדש. כל יום היו מינימום 21 תקיעות במקדש. ואין מוסיפים על 48. אז קודם כל, לפני שנקרא את המשנה, צריך לדעת שבכל תקיעה היו עושים תרועה, תקיעה, סליחה, תקיעה, תרועה, תקיעה. זה יחידה אחת שמורכבת משלוש. אז כשאנחנו אומרים 21, הכוונה שבע כפולות של שלוש. אין פוחתים 21 תקיעות במקדש ואין מוסיפים על 48. בדרך כלל לא קורה, אין דבר קבוע שהוא יותר מ-48. בכל יום היו שם 21 תקיעות במקדש, והמשנה מפרטת. שלוש לפתיחת שערים. כשפתחו את השערים בבוקר, עשו תקיעה, תרועה, תקיעה. זה שלוש. ותשע לתמיד של שחר. אז רש"י אומר שבמשך השיר שהלוויים היו שרים, היו עושים תחנות באמצע. זאת אומרת, שלוש פעמים תקעו, בכל פעם שלוש תקיעות. זה תשע. וכנעל תשע לתמיד של בין הארבעים. אז יש לנו תשע ועוד תשע זה 18, ועוד שלוש בבוקר זה 21. ובמוספים, יום שיש קורבן מוסף, היו מוסיפים עוד תשע. אז היו מגיעים כבר ל-30. ובערב שבת היו מוסיפים 6. 3, להבטיל את העם ממלאכה. להכין אותם מראש הולך לבוא שבת. ושלוש, להבדיל בין קודש לחול, היינו שכבר גמרנו. מי עכשיו יש לך חיוב סקילה? אז אם היה אמור ראש חודש למשל ביום שישי, אז היה אפשר להגיע ל-36 תקיעות. ערב שבת שבתוך החג, ערב שבת של סוכות, היו שם 48. איך? שלוש הרגילים לפתיחת שערים. ועכשיו יש לנו 12 תקיעות לכבוד ניסוך המים. איך? 3 לשער העליון. שיצאו, מעמדו בשער העליון לצאת, 3 תקיעות ראשונות. ו3 כשהגיעו לשער התחתון. ו3 למילוי המים. אז רש"י מסביר שהכוונה, כשחזרו ממילוי המים, הגיעו לשער המים, תקעו 3 תקיעות. ו3 על גבי המזבח. הכוונה, כשזקפו והעמידו את הערבות על המזבח, תקעו 3 תקיעות. אם נקביל את זה למשנה למעלה, שם קראנו
קרא הגבר תקו ויריעו ותקו, זה מה שכתבנו, קראנו כאן שער העליון. הגיעו למעלה העשירית, תקו ויריעו ותקו, וזה לא מוזכר במשנה שלנו, הגמרא תשאל למה. הגיעו לקרקע זרה, תקו ויריעו ותקו, זה אפשר להגיד שזה הכוונה שער התחתון, כי כתוב עד שמגיעים לשער היוצא ממזרח. טוב, אז כמה היינו? שלוש ראשונות של הבוקר, עוד 12 לכבוד המים. יש לנו כבר 15. סליחה, בוא נתחיל עוד פעם. שלוש לפתיחת שערים. שלוש לשער העליון, שלוש לשער התחתון, שלוש למילוי המים, שלוש לגבי מזבח. אז זה 12 למים ועוד 3 זה 15. 9 לתמיד של שחר ו9 לתמיד של בין הארבעים ו9 למוספין. 9 כפול 3, 27. ועוד 15 זה 42. 3 להבדיל את העם מן המלאכה ו3 להבדיל בין קודש לחול, כי זה ערב שבת, אז זה עוד 6, זה בדיוק 48. טוב, המשנה שלנו לכל יחידת תקיעה, היינו, תקיעה, תרועה, תקיעה, ספרה את זה כ3. מתיתין דלא כרב יהודה. לתניא רב יהודה אומר, הפוחת לא יפחות מ7, והמוסיף לא יוסיף על 16. מה שהתניא שלנו ספר 21, הוא ספר את זה כ7. 21 לחלק ל3 זה 7. כי הוא קורא לכל תקיעה, תרועה, תקיעה, הוא סופר את זה כ1. ומה שהתניא שלנו סופר 48, הוא סופר 16. שליש, במייקו מפלגה, אין ויכוח בפועל כמה תקיעות, אלא איך לספור את זה. רבי יהודה סבר, תקיעה, תרועה, תקיעה אחת היא, זה יחידה אחת. ורבונו סברי, תקיעה לחוד ותרועה לחוד. מה הנפקי מיני, אנחנו נראה בהמשך, זה נפקי מיני, אפשר להפסיק ביניהם. טוב, מה איתם ידי רבי יהודה? אמר קרוא, ותקעתם תרועה. אז רשי כאן גורס, על מתרועה היינו תקיעה. אם התורה אומרת ותקעתם תרועה, סימן שהתורה קוראת לתרועה תקיעה, סימן שזה דבר אחד. ורבונון, זה רק בא ללמד לפשוטה, לפניה ולאחריה הוא דה עושה. שבכל פעם שאתה עושה תרועה, אתה צריך לעשות תקיעה אחת פשוטה, פשוטה זה נקרא תקיעה שהיא ברצף, לא שבורה. אחת לפניה ואחת לאחריה. לפניה כי כתוב ותקעתם תרועה, ולאחריה יש עוד פסוק תרועה יתקעו. טוב, ורבונו מה איתם, מאיפה הם יודעים להגיד שכל אחד זה בפני עצמו? דכתיבו בהקיל את הקהל תתקעו ולא תרים, ואיסא כדאי תח תקיעה תרועה אחת היא. אמר רחמנא פלגי למצווה אביד ופלגי לא אביד, למה לעשות רק חצי? רבי יהודה עונה, ההוא לסימון ובעלמה הוא לא עושה, זה לא מצווה תקיעה, אלא זה פשוט סימן להקיל את הקהל, לכן מספיק חצי. ורבונון, נכון שסימון הוא, אבל ורחמון ישב ימיצווה, יש מצווה לעשות את הסימן הזה, אז למה חצי? סימן שכל תקועה, כל תקיעה וכל תרועה זה יחידה בפני עצמה. כמאן עוז לא הודו, אומר הרב כהנא, אין בין תקיעה לתרועה ולא כלום. כשאדם תוקע תקיעה תרועה, שלא יפסיק ולא כלום. רש"י אומר רק כדי נשימה, לא יותר מזה. זה הולך כמן כרב יהודה. פשיטה, ודאי שזה כמו רב יהודה. הרי לפי רבונון כל אחד הוא יחידה בפני עצמה. הייתי חושב שלא. מה הוא לתאים אפילו כרבונון? ומה שהוא מתכוון לא להפסיק, הוא לא מתכוון לא להפסיק רק כדי נשימה. אלא הוא רק להפוקם לרבי יוחנן. שמה? רבי יוחנן אמר, שמע 9 תקיעות ב9 שעות ביום, יצא. שם הוא מדבר בראש השנה, שהדין המקורי זה לשמוע 9 תקיעות. אם הוא שמע 9 תקיעות ביום, מספיק, יצא ידי חובה. היינו תקיעה, אחרי שעה תרועה, אחרי שעה תקיעה. אחרי שעה תקיעה, אחר כך איזה שבורים, אחר כך תקיעה וכו', מספיק. אז אולי כל מה שרב כהנא בא להפוק מדברי רבי יוחנן, שצריכים לא להפסיק. הכוונה לא להפסיק הפסקה מרובה, רק הפסקה מועטת. כמה זה הפסקה מועטת? אז תוספות מביאים כדי לגמור את שלושתה.
אולי זה רב כהנא בא להגיד, אבל באמת הוא מדבר לרבונן. קומה שמלון שלו, הוא מדבר לרב יהודה. שאתה אומר, ואם אוכל נעמי, מאיפה באמת אתה יודע? עונה הגמרא, אם כן, מה ולא כלום. רב כהנא אמר, אין בין תקיעה לתורה ולא כלום. משמע רק הפסקת נשימה ולא יותר מזה. אז מוכח שהוא התכוון לפסוק כרב יהודה. עד כאן דף נ"ג.